מי מאיתנו לא רוצה חיוך מושלם, סימטרי, נוצץ? מסתבר שהיום במספר מועט של פגישות אצל רופאי השיניים, החלום הזה יכול ממש להתגשם. כדי להכיר את כל הדרכים לשיפור החיוך, נאמר בוקר טוב לדוקטור נעמי רשף, שהיא רופאת שיניים ומתמחה בקוסמטיקה דנטלית. אז איך אפשר באמת להפוך כל חיוך למושלם? בוקר טוב. בוקר טוב. חיוך מושלם זה מין קלישה. חיוך מושלם, אנחנו בעצם מחפשים להעניק את הפרופורציות ההרמוניות לפנים של אותו מתרפא שמגיע אלינו, ועדיין לשמור על ייחודו ואופיו האינדיבידואלי של כל אחד, כאשר הטיפול הנכון לטעמי זה בעצם לברר עם המתרפא מה מפריע לו ולשם מה הוא הגיע למרפא, מה הוא היה באמת רוצה לשפר. אז אם כך, מהן הבעיות באמת שמפריעות לאנשים? אז הבעיות הן מגוון. זה מתחיל מבעיות של צבע, של שיניים שהציבו, כתמי ניקוטין למעשנים כבדים, לאנשים ששוחקים שיניים, כותרות קצרות, אנשים עם בעיות חניכיים, לחילופין כותרות ארוכות של השיניים. מה זאת אומרת כותרות? כותרות זה שן ארוכה. כלומר שהשן תהיה ארוכה או שן קצרה? לא, שן ארוכה תוצר של מחלת חניכיים ונסיגת החניכיים. אוקיי. דברים כמו מנח שיניים, אם השן בולטת או שקועה לחילופין, מרווחים בין שיניים. כל מיני כתרים שחוקים. יש בעיות שונות ומשונות שיכולות לגרום. לגמרי. יש איזה ממוצע שאת יכולה להגיד תוך כמה זמן אפשר לסדר שיהיה לי חיוך של $1,000,000? היום בשיטות החדישות שעומדות לרשותנו ההליך הוא קצר. אבל שוב, לגופו של עניין, יש לנו מספר כלים שהם הציפויים האסתטיים, הפרוסס הוא קצר יותר, ויש לנו את השחזורים ההיקפיים, הכוונה לכל אותם כתרים אסתטיים, ששם זה כרוך במעט יותר פגישות, אבל סך הכל זה לא טיפולים של שנה, אלא הרבה יותר קצרים. מה אנחנו רואים כאן? כאן אנחנו רואים תהליך הבערת שיניים. אני משתמשת בקליניקה בחומר שהוא פרי פיתוח ישראלי שנקרא White Plus. הוא חומר ביולוגי אקולוגי ללא מתכות. ההבערה מתבצעת בתוך המרפאה. כן. על ידי מנורת לידים שנשענת על משקף. תוך חצי שעה יוצאים עם שיניים בהירות בכמה דקות. כלומר, להלבין את השיניים תוך חצי שעה, חיוך של מה שאני רוצה. וזו התוצאה הסופית. זה אנחנו רואים פה. שהיא יפה ומשביעת הרצון. יש כאלה שאומרות שאותו אור מזיק לשיניים? זה לייזר או זה... הלייזר זו שיטה מעט ישנה יותר. הלייזר נמצא, כלומר האקדמיה הגדירה את הלייזר כלא מועיל להלבנה, במקרים מסוימים שלא יודעים להשתמש בו עלול אף להזיק. יש מצבים שבהם תמליצי על טיפול יותר ארוך ויותר שמרני מאשר טיפול של חצי שעה בהלבנה? הטיפול הזה הוא שמרני מאוד בשל אותה נוסחה ייחודית שפותחה כאן במוצר הזה. זה מתאים גם לאנשים עם רגישות, עם שיניים רגישות, עם שיניים שסובלות ממחלות חניכיים, אין שום מניעה. זה חומר שמתאים לאנשים שיש להם כתרים קדמיים, אנחנו יכולים להביא את ההבערה לאותו גוון של הכתרים שכבר קיימים בפה, וכך לחסוך המון הוצאות. כלומר, אדם שיש לו כבר כתרים ולכתרים יש צבע מסוים, אתם יכולים להתאים את הצבע שזה ייראה כאילו לאחידות. בוודאי, ישנה אי התאמה במידה ויש למישהו כתרים קדמיים, והשיניים ללא הכתרים, השיניים הקדמיות מציבות או משנות צבע, יש לנו אפשרות להביא את השיניים הטבעיות לאותו צבע של כתרי החרסינה שכבר מונחים בפה. איך אפשר בשנייה אחת להגיד לנו מה עושים עם סתימות מכוערות, שאני פותח את הפה ורואים שיש לי כל השחור בתוכו?
אז ישנם מצבים שאי אפשר לשפר, אלא חייבים פשוט להחליף את השחזור, ואז הדילמה היא האם להחליף את זה בשחזור של חומר מורכב, שזו אותה סתימה לבנה שנהוג לכנות אותה, כן, או בשיטה הרבה יותר חדישה שלו ציפויי החרסינה. כלומר, יש ציפויי חרסינה שיכולים לחסות, חרסינה שנראים כמו שיניים אמיתיות. לכל דבר. תודה רבה לדוקטור נעמי רשף. סיימנו להיום. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות, תגובות, הערות, הכל דרך המייל והפקס. הרבה בריאות שתהיה לכם. להתראות מחר. תחייכו.